תודה רבה גאולה, נתת לנו הרבה מידע על הנושאים האלה ועלה הרבה שאלות, בעיקר בעיניי השאלה של החוויה של אותם אנשים שהיו באותם מוסדות שיקומיים, אולי בכנס הבא. הדוברת הבאה היא רננה קריסטל, דוקטורנטית במכון לחקר ישראל והציונות באוניברסיטת בן גוריון בנגב וחברה בקבוצת המחקר במכון ללימודי מוגבלות אלין בית נועם. רננה תדבר על חינוך עיוורים בארץ ישראל בין השנים 1902 ל-1948. טוב, שלום. דבר ראשון, אני ממש מתרגשת. אני רגעה לדבר לפני היסטוריונים לרוב, וזה יותר מצומצם. אז, ותודה באמת לכל מי שהרים את הכנס הזה. העבודה הזאת זה בעצם עבודת תזה שלי. היום אני ממשיכה לעבודת דוקטורט. העבודה נכתבה בהנחיית דוקטור טלי תדמור שמעוני ודוקטור פולה קבלו, מתחום של היסטוריה של מדינת ישראל. כן, בוודאי. יותר טוב? יותר באמצע. יותר טוב? יש. אוקיי. בית חינוך לעברים בירושלים נוסד בראשית ימי הציונות והיה שותף לתהליכים הלאומיים, ואולם במחקרים על התקופה או על הקהילה היישובית יש התייחסות מעוטה לקיומו של המוסד. תחילותו של המוסד בשנת 1902, ומייסדיו אברהם משה לונץ, נחום נתן זון, רבי מיכאל מיכאלין והרופא דוקטור יצחק רישבסקי הם אלו שהקימו אותו. בית חינוך זה היה מוסד החינוך הראשון לנערים ולנערות עם מגבלה. בבסיס הקמת המוסד עמד שינוי תודעתי וחשיבתי, המכיר בחשיבות הנגשת החינוך לאוכלוסיית הילדים עם מגבלה ולעיוורים בפרט. גישה זו הושפעה מתהליכים בעולם המערבי וגם מתהליכים פנימיים שהחלו ביישוב היהודי וקראו ליצרנות, להשכלה ולהפסקת התלות של היישוב בכספי החלוקה שבעצם הגיעו מרחבי העולם. במהלך ההרצאה אציג את סיפורו של בית חינוך לעיוורים, מאפייניו, ייחודיותו ותרומו להתפתחות החינוך העברי בארץ בכלליות וגם בעצם לחינוך המיוחד. עשיתי מעולה. התפתחות חינוך בעצם חינוך לעיוורים בעולם. בעת העתיקה אנחנו יודעים שנהגו להעמית את הילד העיוור, לבודד את המבוגר. הדתות המונותאיסטיות, אנחנו יכולים להגיד שהתחילו להעלות קצת את הדיון על סובלנות בנוגע לחריג, ובימי הביניים יש איזושהי התחזקות של בהנהגת הכנסיות שהקימו מקלטים בתי מחסה שכאלה שבעיקר נתנו אוכל ולינה ואיזשהו טיפול רפואי, אבל לא שום דבר מעבר לזה. מרבית העברים גם בתקופה הזו נדחקו לשוליים, נאלצו להיכנס לאותם מוסדות ונידונו לחיים של עוני וקיבוץ נדבות. עם זאת בספרות אנחנו מוצאים כן מקרים שמשפחות מיוחסות החזיקו מורה פרטי בעבור ילדים, נגיד ילדים עברים. אותם עברים ברי מזל הצליחו ללמוד ולהגיע להישגים בתחום המוזיקה, המתמטיקה, הפילוסופיה והמשפטים. העברים שזכו למורה הוכיחו את יכולתם הקוגניטיבית ואת מסוגלותם של עברים לרכוש השכלה ולפתח מיומנות. המורים שלקחו על עצמם אתגר מסוג זה פיתחו שיטות לימוד מיוחדות וקידמו טכניקות לקריאה ולכתיבה שסייעו לעברים להתגבר על המגבלה שלהם. במחצית השנייה של המאה ה-18, בעקבות המהפכה הצרפתית והנאורות שהתפתחה גם באותה זמן, התפתחה הגישה הרואה בילד העיוור אדם בעל יכולות לימודיות ובעל זכויות חברתיות. באותה תקופה הבינו אנשי ציבור את הצורך בהקמת מוסדות חינוך עם מענה פדגוגי המותאם לילדים בעלי מום. גישה זו תואמת עקרון החינוך ההומניסטי, לפי על החברה חלה חובה לדאוג לחלש ובעצם לכל מי שיש לו איזשהו צורך לטפל בו. ב-1952 ג'ון לואיס ויבס, אני מקווה שאני אומרת זה נכון, תיאורטיקן ספרדי שחי בהולנד, נלחם בתופעת הקבצנות ודרש לקיים רפורמה בצדקה הקהילתית. הוא הציג טיעונים אידיאולוגיים בצד צעדים מעשיים התומכים בהצטרפותן של קבוצות האוכלוסייה השונות למעגל העבודה. ויבס עסק בעברים כביטוי
לקבוצה בעלת נכות קשה, שלתפיסתו לא שללה את יכולתו של האדם לעבוד ולהתפרנס בזכות עצמו. בהתאם לכך דרש שכל אדם שגילו ובריאותו מאפשרים לו, יצא לעבוד, ובכלל זה העיוור. הפילוסוף הצרפתי דניס דידרו פרסם באמצע המאה ה-18 ספר שנקרא מכתב אודות העיוורים לשימוש הרואים. בדבריו הוא ביטא שאיפה לשלב את בעלי המוגבלות בחברה והצליח לנהל דיאלוג בין שווים. איבד. במילים אחרות אפשר להגיד שבעצם איפה ששאר הפילוסופים ראו איזושהי בעיה, הוא ראה אדם. ניסיון משמעותי פורץ דרך במחצית השנייה של המאה ה-18 עשה בעצם ולנטין הוי, שהגה את הרעיון להקים מוסד חינוכי, כמו שאמרנו עד אז היו מוסדות של חסד, אז מוסד חינוכי לילדים עיוורים, בו הם ילמדו לקרוא. בהתחלה הוא גייס ילד, איזשהו ניסיון, גייס ילד בן 17, והפגין בעצם את ההיתכנות של הפוטנציאל. לאחר שנה הציג את ההצלחה לקבוצה שנקראת החברה הפילנטרופית של פריז. זו אישרה תקציב של 12 ילדים עיוורים, והמוסד הראשון בעולם שסיפק חינוך לילדים בעלי מגבלה נפתח. המוסד היה בעל אופי של בית ספר רגיל. זה אומר שדרשו מהילדים לעמוד באותם סטנדרטים של בתי ספר רגילים, והתבסס על מישוש כשיטת קריאה. שנה לאחר הקמת אותו מוסד, היו בו 30 נערים ונערות, ולצוות ההוראה הצטרף אותו תלמיד ניסיון בן 17 לצוות ההוראה. בבריטניה לחילופין, החל המהפך החינוכי בנוגע לחינוך לעיוורים, בעקבות דיון כלכלי ציבורי על ערך העבודה ועל הכלכלה הלאומית. המוסדות הפילנטרופיים הבריטיים של סוף המאה ה-18 עודדו עצמאות בקרב עיוורים כדי שיוכלו לתמוך בעצמם ולא יזדקקו עוד לקיבוץ נדבות, דבר שהיה נהוג. הליברפול סקול שהוקם ב-1791 היה למעשה המוסד החינוכי הראשון שהוקם בבריטניה עבור עיוורים. גם הוא, כמו המוסד בצרפת וכמו המוסד שאנחנו נראה על בית חינוך לעיוורים, הוקם בעצם ביוזמה פילנטרופית. המוסד כלל שיעורי מוזיקה, מלאכה, כשבעצם את התוצרת שלו הוא מחר, והרווחים עזרו לקלקל את בית הספר, ובעצם הראו איזושהי מעורבות של עצמאות של אותם עיוורים בהחזקת המקום. לארץ. בארץ וסביבתה הוקמו בסוף המאה ה-19 ובראשית המאה ה-20 מוסדות לחינוך לעיוורים. יש את הפנסיון, יש מספר פנסיונים בעצם בירושלים. הם הוקמו אבל כמוסדות דת נוצרים, ובעצם האוכלוסייה היהודית נמנעה מלהגיע אליה, בעיקר כשאנחנו מסתכלים על האוכלוסייה היהודית בירושלים, שהיא אוכלוסייה דתית. אז בעצם לא יכלו. האלטרנטיבה היהודית היחידה לילדים עיוורים באותה תקופה הייתה בית הספר היהודי בווינה, שזה בעצם אומר לנסוע רחוק. מייסדי בית חינוך לעיוורים ומנהליו היו חלק מקבוצת משכילים מהיישוב הישן, שפעלו רבות לקידום רעיונות ההשכלה בארץ. קבוצה זו התאפיינה בזיקה חברתית כלכלית ליישוב הוותיק, שחלק מרעיונותיו היו מקובלים עליהם. עם זאת, עיסוקיהם המגוונים וקשריהם עם מוסדות החינוך החדשים העמידו אותם מנגד לחברת היישוב הוותיק והנהגתו, ושללו בתכלית את החינוך, את החינוך המודרני. יש פה איזשהו קונפליקט למעשה. במהלך המצגת ישנה התייחסות, אתם רואים איזושהי התייחסות בעצם למה שקורה בארץ. אני היום מתמקד בעיקר בעצם בבית חינוך לעיוורים, אבל אפשר להראות שהוא מראה איזושהי ראשית של התפתחות. בשנות ה-30, אם אנחנו רגע סיים את החינוך לעיוורים בצד, יש באמת פריחה של המון המון מוסדות מיוחדים ביישוב, ולאט לאט אנחנו רואים איזושהי התפתחות עד החוק בעצם ב-1988. אז נמשיך. סיפור הקמתו בעצם של בית חינוך לעיוורים, תולדות הקמתו זה איזשהו סיפור מאוד מעניין, שזה סיפור אגדה. בעיר העתיקה בירושלים ישב רבי נחום נתן זון בפתח חנותו. לפניו התרחש מחזה מדאיב ומחריד. הנה ילד עיוור חוצה את הסמטה הצרה, וגמל שעבר במקום הפילו ורמסו. למראה זה הזדעזע האדם, מיהר להכיש עזרה לילד, הכניסו לביתו ושם טיפל בו במסירות הבאית. מקרה הגום זה עורר את הרעיון להקים בית מחסה לעלובי החיים הללו, העיוורים שבעיר. נחום נתן זון פנה אל ידידו הסופר והחוקר הירושלמי משה אברהם לונץ, שהתעבר גם הוא בגיל צעיר, וסיפר לו בהתרגשות על האירוע. מזועזעים שניהם מן האסון, נעתקו המילים מפיהם. החכם לונץ התאושש ואמר, רבי נחום הגיע השעה. מזמן חשבתי כמה נחוץ מוסד בשביל הילדים המסתובבים בחוצות ללא כל השגחה וחינוך. זה היה איזשהו בעצם קטע מתוך העיתונות שמצאתי.
ערב הקמתו נכנסו למוסד שבתאי ניסנבום, זה אותו ילד שבעצם נרמס על ידי הגמל, ועוד שני ילדים עיוורים מבית היתומים דיסקין, נכנסו בעצם למקום. אנחנו יכולים להגיד שבעצם עיתונות התקופה גם מראה לנו שבראשית המאה יש תופעה מאוד גדולה של ילדים עיוורים, בעיקר בירושלים, שהייתה עיר עם המון מחלות שגרמו בעצם לעיוורון. חוץ מזה יש את דלקת העיניים המצרית ותרחומה שגרמו לעיוורון ולאחוזים יותר גדולים בעצם של עיוורים. שבעיקר מי שנפגע מהם היו ילדים ונשים, בעיקר משכונות, מעניים ביישוב. מטרות בית חינוך לעיוורים, להכניס אור, חיים ואור באולם החשוך, להביא תקווה וביטחון למתייאשים ולהיות עיניים לעיוור. כך זה נכתב, סליחה על הכתב, על ה... בחורף תרסב 1902 נוסד בית חינוך לעיוורים והחל ליישם את חזונו. ילדים עיוורים בני 6 ועד 20 מכל העדות והזרמים ביישוב ומחוצה לו זכו לחינוך דתי, רוחני וגשמי. שכלל תורה ודרך ארץ, לימוד כתב העברים ולימוד מלאכות שונות, כגון מלאכות, מקלט, כיסאות, סלים, מגבעות, קש, ובשאיפה שבעתיד יוכלו להתפרנס מעבודתם ולהיות מועילים. אז מי בעצם מגיע לשם? המוקם, כמו שאמרתי, הילדים העברים מכל קבוצות האוכלוסייה היהודית ברחבי היישוב הוזמנו להגיע, היישוב והעולם הוזמנו בעצם לבית חינוך לעברים. מייסדיו יצאו בקריאה לילדים עיוורים מכל העדות והזרמים השונים ביישוב ומחוץ אלו, מה שלא היה נהוג. זה בעצם סתר את המדיניות ההפרדה שהייתה נהוגה ביישוב באותן תקופות, בין ספרדים ואשכנזים לדוגמה. חוץ מזה, גם נפתח גן ילדים במוסד, אליו התקבלו ילדים בני 5-8, 6-8, שאותם לימדה מורה מיוחדת מומחית, המחנכת אותם בדיבור עברי ובשירים עבריים, נאמר. למעשה הגן הראשון בירושלים, בכלל, ללא קשר לחינוך מיוחד, זה גן ילדים ראשון בירושלים באותה תקופה. הקבלה נתה בתעודה מרופא מומחה, שקבע כי מחלת העיניים לא תוכל להירפא, ושאין לילד כל מחלה נוספת, וכמובן שדעתו צלולה. הורי התלמידים שידם אפשרה חויבו לשלם סכום קצוב לפי מצבם, ואילו ילדים בעלי ממשפחות עניות מומנו מכספי המוסד. בהתאם למקובל שבעצם מה שהיה נהוג מאוד ביישוב באותן תקופות. בראשית למדו בבית חינוך לעיוורים בנים בלבד. עם זאת, במהלך השנה הראשונה יש התייחסות של המנהלים לפתוח מחלקה גם לבנות עיוורות. זה איזושהי ממש קריאה, אפשר לראות בה אפילו התרסה נשית נגד מקומם של הבנות. וב-1905, לאחר שהצליחו לגייס כסף ודאגו להכשיר מורה במוסדות להכשרת מורים בחול, הגיעה מורה ופתחה את המחלקה המיוחדת לבנות עיוורות במוסד. למייסדי המוסד היה חשוב לשמר את הקשר של הילד עם הוריו ולוודא שהאחריות ההורית לילד העיוור לא תאבד, ושלילד יהיה בית לחזור אליו גם בתום הלימודים. ההורים הורשו לבקר את ילדיהם פעמיים בשבוע, בשעות מיוחדות, ולקחת אותם לבתיהם בשבתות ובמועדים. בנוסף, נדרשו ההורים תושבי הארץ לספק ערובה שיקבלו את בניהם בחזרה, ערובה שבעצם לא נדרשה מילדים שהגיעו מרחבי העולם, כי יש פה איזושהי הבנה שאם אתה לומד שפה ותרבות, אתה לא יכול אחרי זה לחזור לארץ המוצא שלך, שם לא תוכל בעצם להשתלב. גישות החינוך והמודרנה, המודרניות והחדשניות של בית חינוך לעיוורים, לא תאמו לרוב את הגישות המסורתיות של הורי החניכים, שהעדיפו לשלוח את ילדיהם ללמוד בחדרים ובישיבות. עם זאת, להורי העיוורים לא הייתה חלופה טובה יותר לילדיהם, וכך הם זכו לא פעם לחינוך גבוה יותר מזה שקיבלו אחיהם הרואים. שלרוב הלכו נגיד לחדרים או כל מיני מוסדות דתיים. עיוור עברי. למייסדי הבית היה חשוב שתלמידים יזכו לחינוך ראוי, השווה באיכותו, בהישגיו, בדרישות, לבית ספר של ילדים רואים. בית חינוך לעברים שאף ליצור בוגר עיוור בעל זהות עברית. השווה בתכונותיו לבוגר העברי הראוי. הבוגר העברי הוא היהודי החדש בארץ ישראל, שעוצב בידי הסוכנות, אתם מכירים את, בעצם דמות העברי החדש, שעוצב כבעצם ניגוד לדיוקן השלילי של היהודי הגלותי. הבוגר העברי נדרש לאמץ זהות חדשה, המחוברת לארץ ולאדמה, בעל מאפיינים יצרניים, עצמאיים ובריאים בגוף ובנפש. זהו בוגר יצרני, קרוב אל הטבע, בריא, חסון, המסוגל להגן על עצמו, אוהב את מולדתו, מכה שורשים, בוגר השווה באיכותו, בהישגיו ובדרישותיו לילדים מבתי ספר רואים.
תוכנית הלימודים הפורמלית שילבה השכלה מודרנה והכשרה מקצועית. באתי רגע כיוון, סליחה. מעולה. למען ידעו כי עבריים הם. התוכנית בדומה לזו של בתי הספר העבריים התבססה על שלושה יסודות. דתי, רוחני וגשמי. בראשית המאה ה-20 היו מוסדות החינוך העברי מיעוטים, בעצם בתי ספר מאוד מצומצמים בארץ, שפעלו בעצם בעיקר במושבות, אנחנו יכולים לראות אותם. בית חינוך לעברים התמצת את השפה העברית כשפת הלימוד ושפתו הרשמית של המוסד, ובכך הצטרף למגמה שאפיינה את המורים הלאומיים באותם השנים. חניכי הבית למדו בעברית וחיו בעברית, ראו לציין שבעצם הם פיתחו באיזשהו אופן את הברייל העברי שלא היה ממש. אז הם, יש שם קונפליקטים אם קוראים ימין משמאל או משמאל לימין, אם לוקחים מהערבית או מהגרמנית, יש שם כל מיני דיונים מאוד מעניינים. הלשון העברית הייתה מרכיב משמעותי בזהות בית חינוך לעברים, אין המורים ואין התלמידים נדרשו לדבר אך ורק בעברית. בריאות, אם דיברנו מקודם על בריאות, אז ניתן דגש מאוד מאוד גדול לחינוך לבריאות, כמו שנאמר, בהתעמלות יחוסנו שריריהם. ואכן, למרות מגבלתם הפיזית של החניכים, ואולי אפילו בגללה, ניתן לחינוך הגופני מקום חשוב, שכן אחת ממטרות שיעורי ההתעמלות הייתה לכוון את העיוור וללמד אותו כיצד להשתמש לנהל את תנועותיו. שיעורי ההתעמלות הצריכו השגחה של מורה, רואה, שנדרש להקנות לחניכיו ידיעות בצורה ממש אינדיבידואלית. בנוסף, אנחנו רואים בשנות 30, שהמורה לחינוך גופני נעזר בעצם בהדרכה של רופא מבית החולים, שמכווין אותו ומלמד אותו בעצם סוג של פיזיותרפיה כבר בשנים האלה. הטיול בבית חינוך לעברים, בדומה לבתי הספר העברים ביישוב, קיבל מקום מאוד מאוד חשוב. מטבע הדברים, הייתה זו אחריות המלווים לתאר לחניכים את המקום. חשיבות הטיול במצב זה אף גדולה יותר מהרגיל, ככה הם אומרים, שכן הדרך היחידה של העיוור להבין את המקום היא בדרך הימצאותו שם, ובשימוש כל החושים האחרים כדי לחוות את המקום. כלומר, תלמיד עיוור המגיע למקום חדש, ישתמש בכל החושים שלו כדי להרגיש את המקום. הוא יאזין לצלילים, יריח את הריחות, ירגיש את הרוח, הקור והחום בגופו, ימשש את סביבתו ואולי אפילו יטעם את הפירות של הסביבה. במהלך שנת הלימודים יצאו התלמידים לטיולים יום, לטיולי יום קצרים, לטיולים בתוך ירושלים ומחוץ אליו, ולטיולים שנתיים אנחנו רואים סיפורים על טיולים לריחו לדוגמה ולים המלח ושכשוך במעיינות. בנוסף לזה ניתן דגש, כמו שאמרתי, ליצרנות ובעצם לחינוך לעבודה. החינוך לעבודה הוא בעיקר לעבודת האדמה בהמשך, היה גם כן מרכיב בתהליך החיבור למולדת ולארץ. חינוך לעבודה קיבל דגש בבתי הספר העבריים, כשהמטרה העיקרית הייתה לחנך לעבודת כפיים. רעיונות היצרנות והעצמאות תאמו את דמותו של העברי החדש, השתלבו היטב עם תפיסות החינוכיות של מייסדי בית חינוך לעברים, שאחת מטרותיו, כמו שאמרנו, היה בוגר עיוור המועיל לחברה ולא נטל עליה. בוגר המוכן פיזית ורוחנית להשתלב בעולם מצפה לו. במסגרת לימודי המקצוע התמחו את חניכים בעצם על ידי מומחים במקצועות, למדו קליעת כיסאות, כמו שאמרתי, בבתי מלאכה ברחבי העיר. ההכנסות מעמליהם הועברו לקופת הבית, מה שממחיש את שותפתם בכלכלת המקום. היא סמלית אמנם, אבל היא מלמדת אותם מה הם חיים של שותפות ושל אחריות. רעיון זה ישתלב כמובן עם התפיסה של המייסדים להתנתק מהיהודי הישן, שמסתמך על כספי התרומות מבחוץ, וליצור איזשהו יהודי חדש ועצמאי. חינוך מוזיקלי, מה שאמרנו שבאמת היה נהוג גם ברחבי העולם, תפיסה שרווחת שמה, אומצה בעצם גם על ידי בית חינוך לעברים. מחקרים היסטוריים על חינוך בארץ, מכירים בעצם בבית הספר של שולמית רופין בתל אביב, שהוקם ב-1910 בתל אביב, ושנה לאחר מכן ב-1911 בירושלים, כמוסדות החינוך הראשונים למוזיקה בארץ. כמו שאנחנו רואים, בית חינוך לעברים הוקם ב-1902, והוקמה שם המחלקה למוזיקה. וחינוך המוזיקלי קיבל מקום מאוד מאוד מרכזי בבית הספר, אבל איפשהו נעדר מהסיפור ההיסטורי, בעצם מההכרה ההיסטורית. לא מן הנמנע שתהיה הסתייגות, כמובן שיגידו שבית הספר רופין הוא ממש בית ספר למוזיקה, אבל אני חושבת שכן יש מקום להכיר במגמה למוזיקה בתוך בית הספר, וצריך להכיר בו. הרעיון ללמד את תלמידים העברים לנגן התפתח בבית חינוך לעברים, כמו שאמרתי, ואומץ בחום על ידי בית הספר, הוקמה בו תזמורת, שכמו לימודי המלאכה הכניסה כסף, התלמידים ניגנו בהמשך ברדיו,
ניגנו בכל מיני נשפים כאלה ואחרים ברחבי היישוב, ואפשר להגיד שהם אמרו שניגנו מאוד יפה והתפעלו מיכולתם של הילדים. מי הוא בעצם? דמותו הפיזית של היהודי החדש, המנוגדת כביכול לדמות העיוור, לא מנע ממייסדי הבית לאמץ את מכלול הרחב ולהטמיע בקרב החניכים את התפיסה שלמרות המגבלה הפיזית הם יכולים להיות עבריים ולהשתלב בחברה באופן עצמאי. השאיפה הציונית ליצור יהודי חדש השתלבה עם ערכי היסוד של המוסד וישמה עקרונות של בית ספר המוביל ומקבל רעיונות, מקדם רעיונות מודרניים ולאומיים שיהיו חדשניים לתקופתם ועוד יותר לסביבתם בירושלים. מבין המסקנות שעלו במחקר מצאתי שבית חינוך לעברים היה ממוסדות הפילנטרופיה הראשונים שפנו לתחום החינוך לבעלי מוגבלות ועברו מגישה של חסד וצדקה המנציחים את תלות הפרט בחסדיה של החברה לגישה שואפת לפתח את הפרט חרף המגבלה כך שיוכל להיות בוגר ראוי התורם לסביבתו. בנוסף זיהיתי ששילויותם של הילדים העברים בחברה היהודית כמו בעצם שניתן להגיד על הבנות כמו שהיה נהוג אפשרה למייסדי הבית עם מסיבות דתיות ועם מנסיבות חברתיות לפרוץ את כללי החינוך המסורתיים שהיו נהוגים בירושלים, וליצור מהן חממה חינוכית בהן מפריע. יתר על כן, מנהלי הבית נהנו ממנדט חינוכי, מצד הסביבה היהודית החרדית, שאפשרה להם לקיים בבית הספר מערכת חינוך עברית, דתית ולאומית, המקדמת סדר יום יוצא דופן לסביבתו, מה שלרוב עם כל מוסדות החינוך העבריים, שהוא כמו בירושלים באותה תקופה, לרוב בעצם ספגו התקפות של קנאים יהודים בעיר, ואנחנו יכולים לראות שבעצם בבית חינוך לעברים זה לא קורה, לחילופין. בעצם לא רק שאין התנגדות, אנחנו רואים תמיכה מאוד גדולה של אפילו של הקנאים הגדולים ברחבי העיר וברחבי היישוב, שמבקשים לתמוך בבית הזה ומעודדים אותו ומעודדים תרומות שלהם. אז בעצם אפשר להגיד ששוליותם החברתית של אותם ילדים עבריים, העובדה שאם נאמר בתורה שהם אינם חייבים במצוות, היא בעצם מה שאפשרה להם מסיבות דתיות, כמו שאמרתי, לקיים את אותה מוסד הזה, ובעצם אולי להיות מתחת לרדאר החברתי, ולקיים מערכת חינוך יוצא דופן, שבראייה היסטורית של היסטוריה של החינוך, ובכלל היסטוריה ציונית, הוא נהדר מקומם. אנחנו לא מכירים בתרומה של אותם מוסדות, אם זה להתפתחות החינוך בארץ, ואם זה בכלל להתפתחות החברה בארץ. אני חושבת שסיימתי. רגע, התרגשתי מדי. יש אמירה נורא נורא יפה בעצם באחד העיתונות שמדגימה את זה. משה סופר רשם באמת בסיום של בוגרים בבית הספר. רגילים אנו תמיד לשמוע על גומרי בית הספר העממיים והתיכוניים. רגילים אנו לשמוע גם על מסיימי בית הספר החקלאי מקווה ישראל, אך על בוגרי בית חינוך לעברים לא זכינו לשמוע. ומפני מה? מפני שכאן אנו עוסקים בעברים ולא בפיקחים. ואל נשכח לגמרי את אסונם. אז אני חושבת שהאמירה הנוקבת מעדדת עוד היום, והתרומה של המוסד, הבוגרים שלו, המסגרות הנוספות שהוקמו בעקבותיו, שמועדות בעצם לאוכלוסייה של אנשים עם מוגבלות, ממשיכה להדד, והסיפור הציוני חשוב שיסופר קצת אחרת. סיימתי, באמת.